היי, אני דותן כהן, עורך דין שמתמחה בהגירה. נשמע משעמם, לפעמים כן. אבל אני הולך לדבר איתכם היום על הנושאים הכיפים שבעבודה שלי, החלק שבו אני עוזר לאנשים להגשים את החלום האמריקאי. בפודקאסט הזה אנחנו נחקור את עולם ויזות ה-E2, ויזות ההשקעה לארצות הברית. איך לבחור את ההשקעה הנכונה, להקים עסק בארצות הברית, להתמודד עם האתגרים החוקיים ולהפוך את החלום האמריקאי למציאות. בצורה פשוטה כמובן, נעימה ומעשית, מבלי שנלך לאיבוד בפרטים מיותרים. לפני שאנחנו מתחילים, בואו נעשה את מה שכל עורך דין טוב עושה עוד לפני הקפה הראשון של הבוקר. דיסקליימר, כל מה שנאמר בפודקאסט הזה הוא מידע כללי בלבד. זה לא ייעוץ משפטי, לא חוות דעת משפטית, ולא המלצה לפעול בצורה מסוימת. דיני ההגירה לארצות הברית מורכבים, משתנים, תלויי נסיבות ותלויי אדם, ולפעמים גם תלויי יום. אם במהלך הפרק אתם חושבים לעצמכם, וואלה, זה מורכב יותר ממה שחשבתי, מצוין. אם אתם חושבים, אני חייב עורך דין לפני שאני עושה טעות יקרה, עוד יותר טוב. ועכשיו, באמת, בואו נתחיל. אוקיי, אז מה זו בכלל ויזת E2? למה חצי מהאינטרנט, קבוצת הוואטסאפ והבן דוד שלכם טועים לגביה? אז מה זה בעצם ויזת E2? ויזת E2 היא ויזת משקיע לפי אמנת סחר בין ארצות הברית לבין מדינות מסוימות. לא כל מדינה בעולם נמצאת ברשימה הזו, וישראל, לשמחתנו, כן. המשמעות הפרקטית של זה היא שאזרחי ישראל יכולים להגיש בקשה לוויזת E2 אם הם משקיעים כסף בעסק אמריקאי, אם הם מחזיקים בשליטה בעסק, ואם הם מגיעים לארצות הברית כדי לנהל ולפתח את העסק הזה. וזה כבר המקום לעצור רגע ולהגיד, ויזת E2 היא לא ויזה כדי להיות בארצות הברית. ויזת E2 היא כדי לנהל עסק בארצות הברית. ההבדל קטן אולי, אבל מבחינה משפטית הוא גדול. בואו נדבר רגע על הבלבולים הכי נפוצים סביב E2 שאני יוצא לי לשמוע. כי הרבה יזמים מגיעים אליי, לפעמים גם אחרי שהם קצת הסתבכו. אז נסביר. אז E2 זה לא גרין קארד, אוקיי? זאת ויזת עבודה. אבל היא גם לא ויזת עבודה רגילה. יש לה מיוחדויות ספציפיות אליה. והיא גם, כמו שכבר אמרתי, זה לא משקיע כסף וקונה אישור כניסה. זה לא הסיפור פה, כמו שאולי חלק חושבים. זאת ויזה זמנית, היא ניתנת לפרקי זמן של כמה שנים, והיא ניתנת לחידוש, כל עוד התנאים ממשיכים להתקיים. יש אנשים שמחזיקים בוויזת E2 שנים רבות, וזה לגיטימי. אבל מי שמגיע עם איזושהי נקודת מוצא, שזה בעצם גרין קארד רק עם שם אחר, רק בגלל שאפשר להאריך את הוויזה הזו פעם אחר פעם, אז מתחיל את הדרך כבר עם איזושהי בעיית הבנה. אוקיי, אני רואה שיש פה שליטה על הקולות האלו. אז למה כולם בטוחים שהם מבינים E2 ובעצם הם לא? כי מי שקורא את הכללים או את החוק, הוא מאוד כללי. הוא לא מפרט אולי במקומות שהיינו רוצים שיפרט יותר. הוא לא אומר כמה כסף צריך להשקיע. הוא לא אומר איזה סוגי עסק אפשר לפתוח שהם יהיו לגיטימיים לוויזה הזו. הוא לא מתייחס למספר העובדים שצריך להעסיק, לא ב-day one וגם לא אחרי שנה או 5 שנים. הוא משתמש במילים מאוד כלליות, למשל, substantial investment, השקעה משמעותית, או real and operating enterprise, או למשל not marginal, לגבי הפעילות של העסק. אז כל אלה, הם לא כל כך אומרים הרבה, וצריך להביא גם מתוך הניסיון ודוגמאות שאנחנו מכירים, כדי להבין אם אנחנו מכוונים טוב. אז אם אתם יזמים ישראלים, והמוח שלכם כבר מתרגם את זה, יאללה, נו, זה נשמע כמו משהו גמיש. זה נכון, אבל גמישות היא חרב פיפיות לפעמים. אוקיי, אז מכירים את הקטע שהחבר בא אליכם ואומר לכם, וואלה, עשיתי את זה, עשיתי את ה-E2. ואז הם באים אליי ואומרים לי, תקשיב, חבר שלי עשה E2 עם $70,000. אז זה הסכום, אפשר? והתשובה שלי מתחלקת תמיד לשתיים פה. התשובה המקצועית שלי זה שאין סכום, כי באמת החוק לא מדבר על סכום כספי ספציפי מסוים. ותשובה אחרת שאני יודע לתת זה שבעצם אני לא יודע באמת מה החבר שלו עשה, ואני גם לא יודע מה החבר הזה לא מספר לו. למשל, יכול להיות שאותו חבר השקיע יותר כסף, והוא לא מספר על זה, מכל מיני סיבות, אולי סתם כדי להיראות כאילו הוא הצליח לעשות משהו שאחרים לא הצליחו, ואולי מחוסר הבנה שבעצם כספים מסוימים כן יוחסו לבקשה שלו יותר ממה שהוא חשב. יכול להיות שגם אותו חבר
קיבל אישור מיוחד בנסיבות מאוד מסוימות. למשל, חלק מההשקעה שלו לא הייתה כספית, יכול להיות שהוא השקיע בנכסים אחרים, זאת אומרת, דרך נכסים אחרים, כמו למשל IP ודברים אחרים, אנחנו ניגע בזה בפרקים הבאים. אבל יכול להיות שגם החבר שלו אולי הצליח לקבל את הוויזת E2, אבל הוא עוד לא הגיע לשלב החידוש. ובשלב של החידוש מתחילות הרבה שאלות שלפעמים קשות יותר מהשלב של הבקשה הראשונית. אז ויזת E2 היא לא רספי, היא לא מתכון. זה תיק, זה בקשה שצריך להתמודד איתה. היא גם ויזה של סיפור, אני חושב, אני קורא לזה, ולא של מספר, לא של מספרים. יזמים אוהבים מספרים, גם אני אוהב מאוד מספרים, בעיקר זוגיים. אבל, ועורכי דין אולי אוהבים פחות מספרים, יותר מילים, אבל ב-E2 המספר הוא רק חלק מהתמונה. הקונסול או פקיד ההגירה, כשהם באים לבדוק את הבקשות שלכם, הם שואלים את עצמם שאלות אחרות, לאו דווקא רק מה המספר, כמה השקעתם, אלא האם זה עסק אמיתי? בואו נבדוק שבאמת אם מדובר פה באיזשהו עסק אמיתי, ואמיתי לא רק במובן הזה שהוא לג'יט או לא, או שהוא רשום או לא, אלא עסק שפועל. האם יש פה סיכון אמיתי להשקעה שהיזם הזה מבצע? האם האישה הזו שמבקשת את הוויזת E2 באמת צריכה להיות בארצות הברית כדי לנהל את העסק שלה? אם התשובה לשאלה האחרונה למשל היא בערך, אז יש לנו בעיה. תן לנו דוגמה. דוגמה לשני מצבים דומים, אבל עם שתי תוצאות שונות. אז נניח מצב ראשון, יזמית, פתחה חברת שירותים טכנולוגיים, השקיעה $120,000. יש לה לקוחות, יש לה חוזים, יש לה אפילו גם קצת הכנסות בשלב הזה, ויש לה איזושהי תוכנית לגדול ולהעסיק עובדים אמריקאים, אולי גם ישראלים. יזם שני, פתח חברת ייעוץ. הוא השקיע את אותו סכום, $120,000. אין לו עדיין לקוחות, הוא מגשש באפלה, ואין לו עדיין הכנסות. יש לו לוגו מאוד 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 יפה, ואיזושהי תחושת בטן שזה הולך להצליח. על הנייר אנחנו מדברים על אותו סכום, $120,000, אבל במציאות זה שני עולמות שונים. היזמית, מן הסתם, היא נמצאת בשלב מתקדם יותר של העסק שלה, והיא יכולה יותר בקלות להוכיח שיש לה את הצורך בוויזת E2 מאשר היזם השני, שאומנם השקיע $120,000, אבל העסק עדיין לא נמצא במקום הזה שיכול להתקדם קדימה. ל-E2 הכוונה. אז E2 זאת לא ויזה של בוא ננסה ונראה, כי זה גם משפט שאני שומע הרבה. נגיש בקשה, מקסימום לא יאשרו. אז בוויזות תייר, לפעמים אני מבין את הרעיון הזה, כי אם אנשים מגיעים אלינו עם תוצאות של דחייה של בקשה של ויזת תייר, יש איזשהו היגיון בלנסות שוב כשהנסיבות משתנות, או אם אתם חושבים שהייתה איזושהי טעות בהחלטה של הקונסול. אבל בוויזות E2 זה לא כל כך פשוט. בקשה חלשה נשארת במערכת. היא תשפיע על בקשות עתידיות, והיא גם לעתים מייצרת נזק שקשה לתקן. ויזות E2 דורשות תכנון מראש והן לא ספונטניות. לא מגישים אותן מהר, מגישים אותן עם הרבה מסמכים. ואני רוצה רגע לעצור, אבל לא בשביל לתופף, אלא כדי להסביר דבר בסיסי. ויזת E2 היא בעצם שילוב של עולם המשפט, עולם העסקים, כלכלה, וכמו שאמרתי גם סיפור טוב, סיפור אמין על העסק שאתם מקימים או שרכשתם. מי שיתייחס רק לאחד מהנושאים האלה, כמו למשל נניח רק להיבט המשפטי, אבל יתעלם מההיבט העסקי, לא יצליח. מי שיתייחס רק להיבט העסקי ולא להיבט של המשפט, לא יצליח. מי שלא יבוא עם סיפור ברור ומלא ומשכנע על העסק שלו, הוא לא יצליח. אז בואו נצלול עכשיו לעוד כל מיני דברים מעניינים בנושא הזה. ניתן דוגמאות מסקטורים שונים, נסביר למה סטארט-אפים נופלים על E2, ומה בעצם הקונסול מחפש כשהוא שומע יזם ישראלי. אוקיי, אז בואו ניתן לכם דוגמה מסקטור השירותים. זה דבר שיכול לעבוד, כלומר עבור E2, אבל צריך הוכחות בשבילו. נניח שיש לכם חברת שיווק דיגיטלי, או חברה לפיתוח תוכנה. הרעיון נשמע פשוט. אנחנו קונים מחשבים, אנחנו שוכרים משרד קטן, אנחנו מבצעים עבודה ללקוחות אמריקאים. ועם זה אנחנו באים לפגישה שלנו בקונסוליה. אבל הקונסול לא רואה את המחשבים שקנינו, הוא לא מבקר במשרד ששכרנו במנהטן,
והוא גם לא מכיר את הלקוחות שאנחנו מספרים לו עליהם. הוא צריך לראות הוכחה לפעילות עסקית אמיתית. אז מה הוא רוצה לראות? הוא רוצה לראות חוזים מול לקוחות, הוא רוצה לראות תזרים כספי אמיתי, גם אם הוא קטן, אבל כזה שעושה איזשהו היגיון כלכלי, והוא רוצה לראות תוכנית עסקית מפורטת. כמה עובדים יהיו בשנה הראשונה בחברה, מה הצפי להכנסות בשנה השנייה, ועוד כל מיני דברים שאנחנו נעמוד עליהם יותר בהרחבה כשנדבר על תוכנית עסקית. הוא גם רוצה לראות מבנה משפטי ברור, בין אם זאת חברה בע"מ, או בין אם זה LLC, או בין אם זה שותפות, לא משנה מה, אז זה צריך להיות משהו שהחוק מאפשר לחברות כאלו להגיש בקשה, וזה לא יכולה להיות רק חברה על הנייר. למשל, יזם ישראלי, נקרא לו דני, פתח חברה שמייצרת אוטומציות לעסקים קטנים. הוא השקיע $100,000, קנה מחשבים, תוכנות, שכר משרד, ואפילו יש לו עובד אחד. למרות הסכום שהוא לא גבוה, בקונסוליה ראו את זה כעסק אמיתי, עסק שהוא פעיל, ועסק שבעצם מנהל איזשהו סיכון, אוקיי? ולכן קיבלו את הבקשה. אז מה שאנחנו צריכים להבין מהדבר הזה, זה שזה לא בהכרח שכמות הכסף קובעת, אלא הפעילות, הסיפור, והיכולת להראות בעצם ניהול של עסק אמיתי. בואו ניקח עוד דוגמה. ניקח מסעדה, למשל, שוארמה שמש בברוקלין. הרבה כסף, הרבה סיכון. מסעדה זה אולי אחד הסקטורים הנפוצים ביותר בישראל כשחושבים על E2. זה עסק שאנשים שיזמים בתחום הזה אומרים, זה עסק שאני מבין בו, אני יודע לבשל. שוארמה בישראל ושוארמה בניו יורק זה אותו דבר, למרות שאני חייב לא להסכים, השוארמות שלנו בישראל הן תמיד הכי טובות, באמת, לא משנה באיזה מקום אכלתי שוארמה בחול. אבל אני מתכוון לומר שבעצם מי שיוזם בתחום המסעדנות, מכיר את השפה, את שפת האוכל. הוא לא צריך ללמוד, לפחות בחלק הזה, משהו חדש. וסליחה אם אני חוטא למציאות, יכול להיות שאנשים מתחום המזון אולי קצת יחסו עליי, אני מצטער, אבל זה רק לצורך הדוגמה, בסדר? אבל מסעדה היא גם השקעה מאוד מאוד גדולה, והסחירות היא יקרה, והעובדים הרבה פעמים משתוללים, עושים מה שבא להם. שוק תחרותי מאוד, ונניח שיש איזשהו יזם, משקיע $300,000 במסעדה קטנה בסן דייגו, הוא עומד בכל הדרישות, מסעדה פתוחה, יש עובדים, הוא רכש ציוד, יש חוזים עם ספקים, כל ככה בצורה מסודרת, ואז בקונסוליה שואלים אותו, כמה לקוחות יש לכם בחודש? איך אתם מתמודדים עם הפסדים? ואנחנו מציגים, אותו יזם מציג תוכנית עסקית מפורטת, וכל המספרים אמיתיים, ובקונסוליה התרשמו ונתנו את האישור. גם פה בעצם, סכום בעצם לא גבוה יחסית למסעדנות, למסעדה. נכון ש$300,000 זה באמת הרבה כסף, אבל יש מסעדות שרק כדי להקים אותן צריך הרבה יותר. אז בעצם אנחנו רואים שגם סכום גבוה לא מבטיח אוטומטית את הוויזה. גם כשיש סכום של $300,000, בקונסוליה עדיין ישאלו אותנו שאלות קשות. ואנחנו נצטרך להראות הבנה אמיתית של העסק, ואיך אנחנו מנהלים את הסיכונים שלו. ניקח דוגמה מתחום הנדל"ן. ובעצם אנחנו רוצים להבין שלא כל נכס יכול לזכות אותנו ב-E2. נדל"ן הוא טריקי, והרבה יזמים חושבים, אוקיי, אני קונה דירה בארצות הברית, אני מושקע בארצות הברית, אז לא תהיה לי בעיה, הרי זאת ויזת השקעה, אז אני אמור לקבל את הוויזת E2, רק בגלל שקניתי את הדירה הזו. אז זה בעייתי, כי מדובר פה ברכישה של נכס פסיבי להשקעה. אמנם להשקעה, אבל פסיבי. וזה בעייתי כי בעצם, אוקיי, קנית את הנכס, מה אתה עושה? אני מזכיר אותו. אוקיי, אתה מזכיר אותו, אז איזה ניהול צריך שם? אחת לשנה, אולי אפילו פעמיים בשנה, אם יש לי בעיה עם הסוחר, אני צריך בכל זאת לחתום על הסכם שכירות, ואולי גם יש פה ושם בעיות בדירה, אז אני צריך לטפל בזה, אני מטפל בזה מרחוק, כן, נכון? כי מרחוק זה בדיוק הדבר שאפשר לעשות את זה, אבל אתה לא צריך ניהול פעיל, אתה לא צריך להיות שם 24/7 בארצות הברית כדי לנהל את הנכס האחד הזה. אז מה שכן יכול לעבוד, אבל כמובן שזה לא בתחילת התהליך של רכישת דירה, אלא רק בהמשך, זה שאם אתה יזם ופתחת חברת ניהול נכסים בארצות הברית,
ואתה סוחר, מתחיל לסחור עובדים, ואתה מנהל את התחזוקה של הנכסים, ואתה משווק דירות, או אתה יכול לדווח על הכנסות, אז זה כבר מתחיל לראות כמו עסק אמיתי בעיני הקונסול, אם זאת התוכנית. ואם אתם רק רוצים להציג נדל"ן, אז זה חייב להיות עסק פעיל, לא רק השקעה פיננסית. ובואו ניתן עכשיו דוגמאות מסקטור ההייטק, הגאווה הישראלית שלנו. אז כיזמי הייטק אתם יכולים לשאול, אוקיי, אני סטארט-אפיסט, הוויזה הזאת בכלל מתאימה לי, כי הרי אני מכיר יותר מהקולגות שלי, היזם מכיר את הוויזות של L1, L1A, L1B, ה-H1B, שהיום קצת פחות רלוונטית, גרין קרדים מסוגים שונים, אבל ה-E2 מתאים לסטארט-אפיסטים, אז כן, התשובה היא כן, וזה שווה את אבל כאן נכנסת הסיבה שבעצם חצי מהאינטרנט טועה לגבי ה-E2. הייטק זה נהדר, סטארט-אפים בתחום הטכנולוגיות זה נהדר, אבל הקונסול לא מסתפק יש לי רעיון טוב, או יש לי רעיון מגניב, או יש לי רעיון שהולך לעשות revolution. הוא רוצה הוכחות, הקונסול רוצה הוכחות לפעילות עסקית אמיתית. זה יכול להיות איזושהי הוכחה של קשר עם לקוחות אמיתיים, יכול להיות חוזים, הכנסות ראשוניות, תוכנית לצמיחה. למשל, סתם ניקח דוגמה היפותטית, חברת סייבר שקל, סטארט-אפ ישראלי שרוצה להיכנס לארצות הברית עם ויזת E2, הם השקיעו $150,000, פתחו חברה אמריקאית, גייסו עובד ראשון בארצות הברית, וסגרו עם איזשהו לקוח קטן. הקונסול במקרה כזה יכול להתרשם שהעסק אמיתי, הסיכון שהסטארט-אפ לקח על עצמו הוא לגיטימי, והוויזה יכול להיות שהיא תאושר. אז גם אם אתם חברת הייטק נהדרת, כדי לקבל את הוויזת E2, זה לא יהיה בגלל איזשהו רעיון ממש טוב שהיה לכם, אלא בגלל שאתם יכולים להציג פעילות עסקית ממשית. אז ויזת E2, למה היא בעצם ויזה של ניהול ולא מספיק רק בעלות? בעיקרון, אתם יכולים לחשוב, אוקיי, אני יכול לשים מנכ"ל אמריקאי בחברה, ואני אשב בבית, ואני אקבל עם ה-E2 שלי, והכל יעבוד לי, וזה לא עובד. זה לא עובד. הוויזה דורשת גם שליטה בעסק, אבל גם מעורבות פעילה בניהול העסק, וגם לקבל החלטות עסקיות. אז אם אתם לא באמת מנהלים, הקונסול ישאל את עצמו, אז למה בכלל צריך אתכם בארצות הברית? כי פה זה מקום שחלק מהיזמים, לפחות אלה שנמצאים בשלבים היותר מאוחרים בקריירה שלהם, הם קצת נופלים. הם חושבים שהם הם יזמים רק בגלל שהם בעלים, אבל בעצם מה שחסר שם זה שהם צריכים גם להשתתף בניהול אמיתי ופעיל שבעסק. אז אני אתן לכם כמה דוגמאות. למשל, חברת פינטק קטנה, השקיעה $120,000 בפיתוח תוכנה, יש לה לקוחות ראשונים בארצות הברית, תוכנית להעסקת מפתחים בארצות הברית, הגישה בקשה ל-E2 וקיבלה, כי היא ראתה שיש שם עסק פעיל. סטארט-אפ שאין לו הכנסות, מגיע עם מצגת בלבד, מספר על משרדים זמניים שהוא שכר, ומספר לקונסול בפגישה שהם מתכננים לגייס לקוחות. אז מה אתם אומרים? מכל מה ששמעתם עד עכשיו ממני, זה יעבור? נכון, זה לא יעבור. בקשה כזאת כנראה תידחה. גם בגלל שאין הוכחות לפעילות אמיתית. חברת אוטומציה לתעשייה, משקיעה סכום בינוני יחסית, רוכשת ציוד, סוחרת עובדים, סוגרת חוזים עם לקוחות, יעבוד? כן, יעבוד, צריך לעבוד. אם זה עסק אמיתי, אז זה יעבוד גם עם סכום ההשקעה לא ענק. אז אנחנו מדברים, אם אנחנו רוצים ככה להבין את הלקח מכל הדוגמאות האלה, זה ש-E2 היא ויזה של ניהול, של סיפור, של הוכחות. זה לא רק ויזה של כסף. אז כל מקרה הוא אישי, וכל קונסול שופט ושוקל באופן עצמאי. ומה שעבד לחבר שלכם ב-2019 לא בהכרח יעבוד היום. ומי שמספר לכם זה פשוט, אז בדרך כלל לא מספר את כל הצדדים הקשים שנלוו לתהליך. אוקיי? אז אם לחזור לשאלה ששאלתי בתחילת הפרק, למה חצי מהאינטרנט טועה וגם הבן דוד שלכם שם, אז אנחנו מבינים שבעצם כל מקרה הוא מקרה אישי, כל קונסול שופט ושוקל באופן עצמאי את הבקשות, אז גם כשהבקשות דומות, הרבה יכולות לקבל לפעמים תוצאות שונות. וגם מה שעבד לחבר שלכם,
ב-2019 או ב-2022 לא בהכרח שיעבוד היום. והכי חשוב, מי שמספר לכם שזה פשוט, אז הוא לא מספר לכם הכל. הוא לא מספר לכם את כל הצדדים הקשים, וההתלבטויות, וההכנות, והמסמכים שהיה צריך להכין כדי להביא את הבקשה להצליח. קבוצות פייסבוק מלאות בסיפורי הצלחה, אבל כמעט אף אחד לא כותב על ניסיונות שנדחו, על חידושים של בקשות לסטטוס E2 וויזות שהם היו קשים, או טעויות של יזמים מתחילים. אוקיי, אז בעצם הבנו מה זאת E2, למה זה לא גרין קארד, למה לא מדובר רק בכסף, ולמה ניהול הוא קריטי, ולמה סיפורים אישיים הם חשובים. אוקיי, אז בואו נדבר עכשיו על הנושאים האחרונים בפרק הזה, של בעצם איזשהו רקע על הכלכלה והמיסוי, טעויות נפוצות, וניתן עוד כמה דוגמאות של מסקטורים שונים, כולל חוויות. אז כלכלה ומיסוי. אני נכנס עם E2, אז הכל בסדר, אני לא צריך לחשוב על מיסים עכשיו. זה כמובן לא נכון, אוקיי? ויזת E2 לא הופכת אתכם לאזרחים אמריקאים. אבל כל מה שקשור לתושבות מס בארצות הברית ותכנון מיסוי הוא מאוד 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 חשוב. והדבר חשוב שה-USCIS או רשות המיסים האמריקאית, ה-IRS, מסתכלים עליו זה האם אתם מפיקים הכנסה מהעסק. האם אתם מבצעים פעילויות שמחייבות תשלום מס. וניתן דוגמה. למשל יזם פתח חברה שמספקת שירותי ייעוץ IT. ההכנסות הראשוניות שלה בשנה הראשונה היו $40,000. ההוצאות היו מחשבים, שכירות, עובדים. רווח נקי היה להם נניח מינוס $30,000. אם הוא לא תכנן נכון את ההוצאות שלו מול המס, הוא עלול למצוא את עצמו נדרש להצהיר מס על הכנסה שנראית בעצם שלילית, מבלי להתמודד עם מיסוי כפול בין ישראל לארצות הברית, ומבלי להבין בעצם שהוא יכול אולי ליהנות מפטור ממס, או מתשלום מס, מכיוון שההוצאות שלו היו גבוהות יותר מהכנסות. לכן חשוב לעשות כל מיני פעולות, למשל לפתוח חשבונות עסקיים ספציפיים לחברה, לנהל רישום מסודר, להתייעץ, וזה ממש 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 חשוב, להתייעץ עם רואה חשבון או עם עורך דין, שמבינים את כל הנושא של מיסוי בינלאומי, ומבינים את האמנות שיש בנושאים של מיסוי בין ישראל לארצות הברית. ולכן, וזה אני רואה כמעט כל הזמן, שיזמים ישראלים כן דואגים לנושאים האלה, הם מבינים אותם, מבינים את החשיבות שלהם. בואו נדבר קצת על טעויות שמובילות לתחייה של בקשה. למשל, חוסר פעילות עסקית אמיתי דיברנו, נכון? אני פותח חברה על הנייר, אני אראה מה קורה, זה לא יעבוד. אוקיי. חוסר של תוכנית עסקית ברורה. אנחנו צריכים לבוא עם תוכנית עסקית לבקשה הזאת, ואפילו אם יש לנו עסק מוצלח, אם לא כתבנו תוכנית עסקית מסודרת, ברורה, הגיונית, שמתייחסת גם לשנים קדימה, אז זה יכול להביא לתחייה. תוכנית טובה צריכה לכלול הכנסות, הוצאות, התייחסות לעובדים, תחזיות ל3 וגם ל5 שנים. עוד סיבות לתחייה של בקשה, השקעה שולית. השקעה נמוכה מדי יחסית לעסק שאנחנו רוצים לפתוח או לרכוש, היא עלולה להיראות מרג'ינל, כלומר שולית בעיני הקונסול. אז חשוב להשקיע סכום סביר ביחס לסוג העסק ולרמת הסיכון. זה לא אומר שאנחנו צריכים להשקיע את כל הסכום שהעסק הזה אולי צריך כבר מההתחלה, אבל יש אחוז מסוים שצריך לשים כבר בתחילת הדרך כדי להראות ששמנו כסף בסיכון. ולגבי הניהול העצמי, גם דיברנו, מישהו שישב בבית ויראה מרחוק איך העסק מתנהל, הוא לא יקבל ויזה. אנחנו צריכים להראות שאנחנו מנהלים את העסק בפועל. ניתן עוד כמה דוגמאות. סטארט-אפ בתחום ה-AI, השקעה של $200,000, פיתוח מוצר, לקוח ראשון, אפילו אולי 2 בארצות הברית, תוכנית לגיוס 3 עובדים, קונסול מתרשם. נתנו דוגמה על מסעדה, אני לא אחזור עליה, ונדל"ן עם ניהול פעיל, חברת ניהול נכסים, עובדים, שיווק, דוחות מס, גם כאן. אנחנו כנראה נקבל את ה-E2. אוקיי, אז אנחנו לא יכולים לבוא בעצם לקונסול כשהוא ישאל אותנו, ואני אגיד את זה במבטא הלבנטיני שלי, סליחה. So, what do you actually do? יצא לי קצת בריטי. ואתם תענו, well, I invest kind of a bit in everything. מכירים את ה-everything? אז זה לא יעבוד. אני חושב שאף אחד לא יעשה את זה, אבל אני מדגים דרך הקיצון, אתם מבינים מה אני מנסה להגיד. צריך סיפור ברור, צריך עובדות וצריך תשובות ברורות. וזה מבדיל בין מה שנראה לי יצליח לבין אישרו לי את הבקשה. אוקיי, אז רק נסכם את
את המסקנות הפרקטיות מהפרק הזה, תכינו תוכנית עסקית ברורה ומנומקת. לא משנה אם אתם חברת הייטק, מסעדות, נדל"ן, ואתם חושבים שהחברה שלכם מדברת בשם עצמה. תראו שנדרש ניהול פעיל. מגיע פה פטופים, לא? אוקיי. אתם לא רק הבעלים, אתם גם צריכים להיות המנהלים בפועל, או לפחות לנהל משהו שם. תחשבו על המיסוי וכל השאלות החשבונאיות מראש, ותתייעצו עם מומחים. תזכרו שסכום ההשקעה הוא יחסי. הוא לא חייב להיות מספר קסם, והוא לא מספר קסם, אבל הוא צריך להיות משמעותי ביחס לסוג העסק שלכם. תהיו כנים, ברורים, תהיו מוכנים להציג הוכחות, חוזים, לקוחות, עובדים, דוחות. יש הרבה עבודה לפני שמגישים בקשה ל-E2. ואל תיתו לחשוב שאתם יכולים לעשות את זה לבד. ללא סיוע מעורך דין בתחום. רוצים לדבר איתי? הוואטסאפ שלי בביו. אז עד הפעם הבאה, אני הייתי, ואשאר דותן כהן.